במשך שישה חודשים נשארנו רק חמישה שהם החליטו לשלוח אותנו לאושוויץ, ובאושוויץ אנחנו מיועדים למשרפות. הגענו לאושוויץ, חבר שלי, היות והיה לו ג'וב מאוד גדול, יעקב מאסטרו, הוא הלך הוציא את הגלויונות שלנו, ראה שלא כתוב מקצוע, הוסיף מקצוע על כל אחד, והוא כתב לי שאני שלוסר מכניקר, מסגר מכונאי, והוא אמר לי, מחר בבוקר אתה הולך לעבוד באוניון. ואמרתי לו, יעקב, אני לא ראיתי פלייר בחיים, אתה שולח אותי למוות. הכל הוא ידע הילד הזה. אמר לי, עובדיה, אתה הולך לשם, יריגו אותך ממכות. אבל אתה בבית חרושת, אתה נשאר. ובדיוק זה היה ככה. הריגו אותי ממכות, אבל אני בבית חרושת נשארתי.